זה שחייל נפל לא הופך אותו ליותר טוב ממה שהוא היה כשהוא היה בחיים. ומי שאמר, מי שאמר שאותו חייל רצה לרצוח ורצח, אתה לא תדבר על הלוחמים שלנו. מי שאמר, אתה לא תדבר על הלוחמים שלנו. עופר, אומרים לי, עופר, מי שאמר, אתה לא תדבר על הלוחמים שלנו. לא נותנים לך לדבר, כי אתה מדבר על הלוחמים שלי. גברתי, יושבים עליו שבעה. אבל חבר הכנסת רוטמן, איך אתה אומר לי לדבר ככה? הוא לא יכול לצאת ורוצח ללוחם הזה. סימה, אני מבקש. הוא אינפלציוני. שהפושע הזה קרה ללוחם שלנו שנהרג. מי שנהרג. מפלצת ורוצח. תבינו, זה האיש. זה הבן אדם. זה האדם הזה שהוציא את עצמו מכלל ישראל. שמשחיר את מדינת ישראל ואת הלוחמים שלה, הגיבורים ואת הנופלים, ולא את הנופלים, את המתעלים שלנו, הגיבורים. זה האיש, זה המפלצת שנמצאת פה היום. הציבור לדעתי. בכנסת ישראל. לא, הציבור צריך לשמוע. תודה. לוחם שנהרג ומסר את הנפש שלו בשביל עם ישראל. לקרוא לו מפלצת ורוצח, זה האיש.